מכן שאלו אותי איך אני מסדר את השיער שלי, איך אני מארגנת אותו, איך אני יוצרת את המראה הווייבי הגלי המאוד מאוד אופנתי. אז אם אני אראה אתכם לראות איך אני יוצרת את המראה הווייבי, אז תמשיכו לצפות. אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. ייכנסו, לחצו למטה איפה שכתוב ורשם כמנוי או סאבסקרייב באדום, ועל הפעמון לידו כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיוצא. לגבי הזוכה, אז יש לנו כבר זוכה מיוחדת בהגרלה הסופר שווה שלנו של הקפקפים והשמן רחצה. המראה שהכי הולך היום בתצוגות אופנה, ביום יום, בעצם המראה הטרנדי שכולנו מאוד אוהבות, המראה הווייבי של הגלים הטבעיים, אז אני יוצרת אותו בעזרת המסלסל של עמיקה. המסלסל של עמיקה מגיע בקופסה כזאת, זה נקרא עמיקה קרל אדיקשן בייס קיט, ובעצם מה שאני מאוד אוהבת במסלסל הזה זה שהוא מגיע עם אפשרות להחליף את הראשים, שיש לו את הראש הזה שיכול להתחלף בלחיצת כפתור. אני בעצם מבריקה ואני מחליפה את הראש המתחלף, יש 25, ואני בעצם משתמשת היום ב-32. אני מברגה אותו ממש ממש בקלות, אני ממש מברגה בקלות, ומה שאני אוהבת בו שיש גם אפשרות את התפסן הזה, זאת אומרת הוא מחזיק לי את השיער כשאני מלפפת אותו, תכף אני אראה לכם בדיוק איך אני עושה את זה. אני מדליקה אותו כאן, יש אפשרות להדליק, לקבוע את הטמפרטורות, ואני מחכה שהוא יתחמם לי ל-180 מעלות. בזמן הזה שאני מחכה שהוא יתחמם, אני מברישה את השיער. שיער לא חייב להיות מסודר לפני זה, את יכולה לחפוף ולהיות בעצם, עם, לתת לשיער להתייבש באופן טבעי. אני בשתי אותו קצת עם הפן של המיקה, כדי שיתייבש יותר מהר, הייתי צריכה ככה להספיק. אני משתמשת במברשת הזאת, האמת היא, אני מאוד מאוד אוהבת אותה. אני בזמן האחרון, היא מאוד נוחה לי לסירוק, אני מרגישה שהיא מסרקת את השיער שלי בצורה ממש ממש טובה. ועכשיו אני מחלקת את השיער לשניים, אני אוהבת את השביל באמצע, וכמובן זה לא חייב להיות מדויק, אנחנו הולכים מראה טבעי, לא מראה מאוד, את יודעת, עשוי ומתוקתק, אנחנו רוצות שזה ייראה טוב, אבל לא מתאמץ. אז חילקתי אותו לשניים, השביל הלא ממש מדויק שלי, ואני את חלק הקדמי, אני אוספת בקליפס, לא חובה, אבל שיהיה לי ככה יותר נוח לעבוד. בינתיים המחליק שלי כבר הגיע לטמפרטורה הרצויה. החלקים שנשארו לעבודה זה בעצם פה, וכאן אני מברשה אותם שוב. הערכה של עמיקה מגיעה עם הכפפה הזאת, ומה שטוב בה, בעצם אני ממליצה לעבוד רק איתה, כדי לא לקבל קביעות. אני שמה את הכפיפה ביד הפחות חזקה שלי, זאת אומרת אם אני ימנית אני אשים אותה ביד שמאל, ואני מחזיקה את המחליק ומתחילה לסלסל. איך אני מתחילה? אני לוקחת קצבה של שיער, לא חייב להיות מדויק, לוקחת חלק של השיער, מחזיקה את המחליק, ואני מתחילה ללפף סביבו. אני גם מלפפת סביבו וגם סביב השיער עצמו. ואני סופרת בערך עד 15. אני מחזיקה רגע את הטלטל, וגם פה השיער כבר חם, ומשחררת. וממשיכה מלפפת אותו כמו מקודם. קצת אחורה, אולי שתראו את זה. כאילו זה לוקח מלא זמן, אבל all in all, הכל ביחד לוקח לי בערך 10 דקות. כל הקטע הזה של הסידור שיער מחזיק לי לכמה ימים, זה אומר שבשבוע בערך יוצא לי פעמיים, אם אני רוצה ככה תמיד לראות מסודרת, מתוקתקת, בערך פעמיים בשבוע לעשות את זה, שזה השקעה לא כל כך נוראית. עכשיו אני ממשיכה עם השיער, עם המשך השיער.
ואני ממשיכה באותו עיקרון. צריך לשים לב שהימים האלה, עכשיו אנחנו בקיץ והלחות הולכת וגודלת ונעשה פה יותר חם ולח, אז כמו שתראו בהמשך, חייבים כדי שזה יחזיק מעמד לרסס את השיער עם ספרי מתאים שמקבע את זה ונותן לנו את הנפח. אז תכף אני אראה לכם עם מה אני משתמשת. ככה זה נראה אחרי הסלסול, אז בערך כל מה שראיתם עד עכשיו, בערך 10 דקות. אני משתמשת בספרי הזה של המיקה, שהוא נקרא ספרי לעיצוב טקסטורות ונפח, והוא עוזר לי באמת לשמר את המראה. כמו שיש לו גם ריח נעים ונהדר, הוא בעצם משמר לי את המראה שיחזיק להרבה זמן. זה מחזיק לי יומיים שלושה. כדי לתת לו מראה טבעי, אני קצת פותחת אותו עם האצבעות, לא עם מברשת, כדי לא לפתוח אותו ולא להרוס את זה יותר מדי. וזהו, אז זה הלוק שלי, הלוק הווייבי הטבעי ליום-יום, גם לערב. כל אחת יכולה לעשות את זה, זה באמת לוקח לא יותר מ-10 דקות, וזה מאוד נוח, זה זמין, זה בבית, אפשר לשחק עם הגדלים של בעצם של המסלסלים כדי ליצור לוק שונה. אז תודה שהצטרפתם אליי. אז אם אתם רוצים לדעת כל הפרטים, על הזוכה נרשום כאן בתיבת המידע, וגם מפורסם בפייסבוק שלי ובאינסטגרם, שכל הפרטים לפייסבוק ובאינסטגרם שלי גם בתיבת המידע פה למטה. אם עוד לא נרשמתם לערוץ, אני אשמח שתרשמו ותעשו את זה עכשיו, ותעשו לי לייק אם אהבתם את הסרטון. ואם אתם רוצים סרטונים נוספים לגבי שגרת הטיפוח שלי, השיער או כל דבר שמעניין אתכם, אז תרשמו לי פה בתיבת המידע פה למטה. אז תודה שהצטרפתם לסרטון נוסף, ונתראה בסרטון הבא. ביי!